כאן ארמי סימפ, והיום אנחנו הולכים לזכור כמה מן הסרטים המומלצים ביותר כסרטי מלחמה. שימו לב שאני לא מדרג את הסרטים, אלא פשוט אומר איזה סרטים אני חושב שכל אחד שאוהב סרטי מלחמה חייב לצפות בהם. טוב, אז אנחנו נתחיל מהשורד האחרון. השורד האחרון זה סרט שיצא בשנת 2013. השחקן הראשי שם זה מרק וולברג, זה שחקן חתיך ומאוד ידוע בהוליווד. בסרט מדובר על העלילה של צוות 10 מיחידת הרועת הים בארצות הברית, שזה יחידת השייטת 13 של אמריקה, והם יצאו למבצע שקוראים לו Red Wing Operation, ששם הם היו צריכים למצוא איזשהו מפקד טליבן ולחסל אותו. בדרך זה איכשהו השתבש, והם נתקלו בלוחמי טליבן בסדר גודל של 114 לוחמים בערך, והם נלחמו נגדם, על הדרך הם נפצעו, חלקם נהרגו, ובסוף באו וחילצו אותם. אני לא אפרט לכם בדיוק מה היה בסרט בשביל לא לספר לכם ספוילרים, אבל אני רק רוצה להגיד שזה סרט מאוד מרגש ורווי באקשן. ככה שכל מי שאוהב אקשן וריגושים, מומלץ מאוד לראות את הסרט הזה. מוסול, זהו סרט שיצא השנה לנטפליקס, ומדובר על יחידת הימ"מ העיראקית שנלחמה נגד דאעש בעיראק בשנים 2014 עד 2017. אלה היו שלושת השנים שבהם דאעש שלט לגמרי בעיר מוסול. במקרה מדובר על יחידת הימ"מ העיראקית שנלחמת נגד דאעש, ועל הדרך מגייסת עוד אחד שיצטרף לשורות שלהם. אני לא אספר לכם יותר מדי מה קורה בסרט, אבל בואו נגיד שמה שטוב בסרט, שיחסית לא להוליווד, מדובר בהפקה ממש מרשימה, ברמה של אפילו הוליווד יכולה לייצר דבר כזה, וגם זה לא מאותם סרטים קלישאתיים אמריקנים שכאלה, יש חייל אמריקני והוא נפצע, ואתם יודעים, בום בום, פרידום טיים, דמוקרסי וכל הבולשיט הזה. אלא מדובר באמת על עיראקים שמדברים בערבית ומציגים צד אחר של מלחמה. מציגים קולנוע לא אמריקאי, שזה היה מאוד מגניב. אני לא אספר לכם יותר מדי, כי מעבר לזה זה ירוס לכם, אז אני פשוט אגיד לכם, לכו לנטפליקס ותצפו בסרט מוסול. ג'ארהד, או ראש צנצנת, זהו סרט אמריקני שיצא בשנת 2005. ושם מדובר על חייל מרין ועל הסיפור שלו במלחמת המפרץ. בסרט אין יותר מדי סיפורי גבורה, אין יותר מדי אקשן, אלא פשוט מדובר על אנשים שהתאמנו לקראת מלחמה, ובסופו של דבר מה הם עושים זה לתחזק את הנשקים, לשתות הרבה מים, לחרבן, להעביר הרבה מאוד ימים עם כל מיני תעסוקות כאלה משעממות וחסרות משמעות. הסרט הזה בעיקר מספר את הסיפור של החיילים, איך הם משתנים, ואיך רואים את השינוי שלהם מלפני הצבא ועד אחרי הצבא, שבהם הם אומרים, למרות שלא השתתפנו באיזשהו קרב ולא ראינו אנשים מתים, עובדה שאנחנו הלכנו במדבר עם נשק וזה שינה אותנו לכל החיים. וזה פשוט מציג צד אחר של מלחמה, ליתר דיוק את הרגעים המשמעותיים ביותר שהם בין לבין לפני המלחמה, ההכנות לקראת המלחמה שהם רבועים בהרבה שעמום. דרך אגב, זה משהו שהוא אוניברסלי לכל הצבאות בעולם, כי גם אנשים ביחידות הכי מטורפות בעולם, גם להם יש רגעים שמאוד משעמם ואין כל כך מה לעשות, וכל מה שיש לעשות זה לשמור ולנקות כלים, במיוחד אצלנו, מי שמכיר. אז לכו לראות את הסרט הזה, עלילה מאוד טובה, מאוד מעניינת. דרך אגב, אני מוסיף עכשיו פינה חדשה שקוראים לה כלב השבוע! בפינה הזאת אבחר תגובה מלאה בשנאה ואציג אותה בפניכם. אוקיי אחי, אני אוהב אותך ומכבד אותך ואני לא רוצה להעליב ואני פיזיקאי ופשוט אתה אומר שם כל כך הרבה שטויות. פשוט צעקתי על הפלאפון שלי, סתום את הפה, מטומטם, רק אומר תבדוק לפני שאתה מדבר כשזה קשור. אוקיי, עכשיו אי אפשר להיכנס לתגובה שלו, להמשך התגובה, כי הוא פשוט כנראה מחק את התגובה שלו. אז כל הכבוד לבן אדם שקוראים לו רוי רוי על התגובה שפרסמת ומחקת אותה, כי כנראה הבנת שמה שאתה אומר זה לא נכון. אז תודה רבה. אוקיי, בוא נמשיך. Thank you for your service זה גם סרט דרמה אמריקני שבו מדובר על שלושה חיילים שחוזרים מהמלחמה בעיראק, ובעצם בעיראק הם חוו שם איזושהי תקרית באחד הסמטאות, וזה לא עזב אותם כשהם חוזרים הביתה. זאת אומרת, רוב הסרט מתמקד על המלחמה שלהם שבבית, כשהם לוקים בכל מיני טראומות ו-PTSD וכאלה מחלות נפש ואחרות, ועל הדרך קורים עוד יותר דברים מזויים ומפחידים. ושם בעצם כשחוזרים הביתה הם צריכים ללמוד לדעת איך להסתגל לחיים שאחרי הצבא, על אחד וכמה לחיים שאחרי מלחמה כזאת היא איומה.
זה מאוד מאוד מזכיר גם את המצב שקורה לנו בארץ, שכשחיילים חוזרים ממלחמה ומקבלים כל מיני טראומות ולא מוכרים כבעצם חולי נפש או ככאלה שיש להם PTSD, זה פוסט טראומה. היה את, נראה לי, עידו קוראים לו, שהיה חייל גולני פה בארץ, שנאבק שנים על גבי שנים ואפילו עשו עליו כתבה לגבי קבלת קצבת נכות ממשרד הביטחון. אני לא יודע מה נסגר איתו, מי שיודע בבקשה שרשום את זה בתגובות. Saving Private Ryan, להציל לטוראי ריין. זה סרט אמריקני משנת 1998, ושם מדובר על הפלישה לנורמנדי. מי שלא מכיר, הפלישה לנורמנדי הייתה בשנת 1944, בזמן לחמת העולם השנייה, וזאת הייתה הפלישה אמריקנית, בריטית וקנדית הגדולה ביותר לאירופה, שהייתה עד אז במלחמה, ושם מה שמפורסם בעיקר בסרט, זה 20 דקות הראשונות שלו, ששם רואים את החיילים מסתערים אל עבר קווי הגנה של הגרמנים, כשברקע יש ספינות מפגיזות, נחתים אמריקנים נוחתים על החופים, פיצוצים, אקשן, באמת דברים גם לא כל כך נעימים לצפייה, אבל אני בטוח שאתם תסתדרו עם זה. בכל מקרה הסרט עוקב אחר היחידה שנשלחת לחפש את ריין, שהאחים שלו מתו, ומחפשים אותו בשביל להחזיר אותו הביתה, כי בעצם המדינה לא רוצה שאמא שלו תישאר לבדה, וכן, הם עוברים בדרך כל מיני תלאות ומצבים לא נעימים במיוחד. בסופו של דבר זה מסתכם בקרב על הערה קטנה, ששם כוחות גרמנים ביחד עם כוחות שריון נלחמים באמריקנים, ובסוף יש מנצח, אתם רק צריכים לראות את הסרט בשביל לדעת מי ניצח. בכל מקרה, אלה היו הסרטים שאני ממליץ לכם לראות. זה לא יהיה הסרטון האחרון בנוגע לסרטים, כי הרשימה עוד ארוכה. אם אתם מכירים סרטים נוספים שאתם רוצים שאני אדבר עליהם, אתם מוזמנים להגיד פה בתגובות, ואתם מוזמנים גם לשאול שאלות נוספות, מה שתרצו. בכל מקרה, שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה.